בשמכם, בשם הרצים, אני מבקש מצביקה עוז, אחד הוותיקים, למרות שהוא לא נראה כך, להגיד כמה מילים בשם המשתתפים. מאוד מאוד נהניתי להשתתף במרוץ חצי המרתון יחד עם ביתי, וחובה נעימה להודות לכל היוזמים והמארגנים, לנותני החסויות למיניהם ולכל התומכים, ובראשם כמובן ראש העיר מרון חולדאי, למחלקת הספורט בעירייה, למוטי אברהם ואופיר בשמן שעמד פה לפנינו, למר אבי שטיין הרכז המקצועי של המרוץ, לחברת כפיים, למנהלה מר אופיר שטרית ולמר אבי פרחי שהיו משכם למעלה. כמובן נעימה לי להודות למועדון איילון אשר לקח את מרתון תל אביב כמשימה עליונה של העונה. לפיכך חברים, חברים התכוננו והתאמנו היטב לאירוע חשוב זה. הראיה, את המקומות הראשונים במרתון ובשאר המקצים כבשו חברי איילון. למעלה מ-200 חברי איילון השתתפו במרוץ. אף מגיע תודה ליושב ראש איילון מר מוטי מזור, אשר מתנדבי האגודה הקימו תחנת רענון בקילומטר ה-33, אני מניח שעברתם שם, לטובת כלל הרצים ורוח המועדון לקידום הספורט בארץ ולקירוב אנשים לספורט ככל שניתן. אני אישית מכיר את המועדון איילון למעלה מ-30 שנה, ולמיטב זיכרוני, הרוח החיה בדור המייסדים היה מר יוסי אבני, זיכרונו לברכה. שמחתי השנה להצטרף למועדון מכובד זה, אבל למרות היכרותי רבת השנים את היושב ראש מוטי מזור ומשפחתו, הוא רצה לבחון אותי, לבדוק את יכולתי לפני שיקבל אותי, ויציע לי כתנאי קבלה להוכחה שאני מסוגל לרוץ 20 קילומטר ביום במשך 7 ימים, וכשאסיים יפגוש אותי, הבטחתי לו שאני אנסה, וכך עשיתי, והודעתי לו שגמרתי 140 קילומטר. ואז הוא שואל אותי איפה אני נמצא, אני אומר לו 140 קילומטר מהבית. אני משתתף שנים רבות במרוצים רבים במרחבי ישראל, ביניהם מרוץ הטבור, שהשנה בלי נדר השתתף בה בפעם ה-54 בחיי. אבל אני חייב לומר שפע ברכות ושמחות למרוץ בתל אביב של יום שישי האחרון, כמות המשתתפים הרבה, הארגון המופתי, המסלול הנבחר במרחבי תל אביב, הססגוניות, המוזיקה והתזמורות שהיו לאורך כל הדרך היוו חוויה בלתי נשכחת, ואני מאחל שנזכה בשנים הבאות למספר משתתפים עוד יותר גדול, לא רק מהארץ אלא משתתפים מחו"ל. השם תל אביב ידוע בעולם כעיר ללא הפסקה. עיר ללא הפסקה את מרוץ המרתון, ובטוחני שיגיעו המונים להשתתף. תודה רבה לצביקה עוז על הדברים החמים האלה. וכמובן אנחנו מכבדים מאוד את מועדון איילון, אבל לא נקפח את הרבה האגודות האחרות שהשתתפו ונתנו יד וכתף. תקצר היריעה מלציין את כל המשתתפים, את כל המסייעים, את כל האנשים שנתנו כתף. באמת רשימה ארוכה מאוד.